תכף נלווה את ניב כל הדרך אל הפלייליסט של גלגלץ, אבל קודם נהיה על תחנת רדיוס 100 FM. תגידו מזל טוב ל-BFF של נתן גושן, האיש שיש לו ברית דמים עם השורד עומר רוזן. שדר הרדיו מושיקו שטרן. אני לא יוצא, לא מבלה, לא נמצא בשום מקום, עובד כל הזמן כמו חמור. פעם בשנה חוגג, מושיקו הולדת. וכשמושיקו קורא, כל התעשייה מתייצבת ליום הולדתו ה-33. אסי ישראלוף, דור דניאל, סקאזי, עידן רייכל, קרן פלס ורמי קליינשטיין, נתן גושן, אליעד נחום שגם מופיע וסבלימינל. אח שלי היקר, מושיקו, המשיך להיות לנו מגדלור, אוהב אותך על מלא. שימשיך לעשות שמח, לשדר אחלה מוזיקה, שמחת חיים כבר יש, אני יודע בריאות. כיף לבוא לשמוח בשביל מושיקו, שהוא חבר יקר. אני איתו באומן בראש השנה. עכשיו עשיתם שם? השתתחתם? השתתחנו, בין היתר, כן. מושיקו הראשון שהשמיע אותי ברדיו, שעבדתי באלעד, הוא השמיע את השיר שלי. מאז אני שומר לו אמונים. בקריירה שלי ובדרך שאני עושה חייב לו המון. בכל הזדמנות שיש אני מגיע ומכבד אותו. אני לא באתי אף פעם למושיקו הולדת. אף פעם, זו פעם ראשונה, והוא אף פעם לא... כאילו לא היה לו איזה עניין עם זה שאני לא בא או כן בא. כאילו, אין לו אגו, אין לו עניין כזה. שלך זה המושיקו הולדת, איזה במספר? גם מספר אחד. כמו שמושיקו הוא מספר אחד. בין החברים שבאו לברך, תפסנו את הזומבי בדימוס עומר רוזן, שתפס את המיקרופון שלנו ולא שחרר. אני ומושיקו אחים בדם, אני התארחתי אצל מושיקו השבוע, ואמרתי, מושיקו, עד סוף התוכנית אתה מודח מהכיסא. מעלים מעריצה, מעריצה שונאת. עומר, אני לא סובלת אותך, שונאת אותך. הוא אומר, למה? עומר דווקא בחור טוב, נחמד, הוא פה באולפן, בחור נחמד. היא אומרת לו, מושיקו, מה אתה מתחנפת צבוע? הוא רוצה בכלל להדיח אותך. תודה עומר. בזמן שנעמת, שאר האורחים חגגו כל הלילה, ואפשר לומר שהמושיקו הולדת הגיע לסיום, ופנינו כבר לדבר הגדול הבא. מתי עידן הולדת? אוקטובר הקרוב זה 30. דני יניב, נראה לי שצריך להזמין אותנו. אם אני מזמין אותך, אתה חייב לעבור כאילו בתור אורח. אתה לא יכול לבוא לי עכשיו לראיין לי פה את כל העולם וזה. אתה מפריע להם לשתות, ליהנות, אתה יודע. זה מה שאתה חושב על העבודה שלי, שאני מפריע בעצם. כן. דניאל, מקווה שלא נעלבת. בכל מקרה, עד אוקטובר יש הרבה זמן. במרץ לעומת זאת, ממש אוטוטו, יעלה הסרט